אוקיי חברים, מה קורה? כאן דניאל, והיום אנחנו הולכים לעשות אתגר. אני ובדוסית לקחנו מה אנחנו מעדיפים, פסטרמה או קוטג', והיום אנחנו הולכים לעשות את זה לאנשים. ואם יוצא פסטרמה, אני מקבל כדור לגב והרובה נפט הזה, ואם יוצא קוטג' הוא מקבל, יש לנו שתי רובים, אחד שלו, אחד שלי. ואוקיי, בואו נתחיל. עכשיו אני אכבה את המצלמה, הוא יכבה את המצלמה לשנייה, כי אני אעשה דבר משהו. חברים, אנחנו ממש עוד שנייה חוזרים, זה רק בעיות רגע. אנחנו מנסים לתקן את זה ככל האפשר. רגע. הצלחת? מה? הצלחת לתקן? כן. יופי, יאללה. אפשר להמשיך. זה רק הרובה, ואני לא רוצה לגלות לכם, כי אבא שלי מכיר את זה. קנינו את הרובים האלו בקפריסין, במלון 5 כוכבים, ואבא שלי... זה היה עם בריכה גדולה? זה היה עם בריכה גדולה ענקית. אבל היה מלון כזה צפוף? צפוף, כן. אז היית במלון שלי. אז הייתי במלון שלו. כאילו היה שתי מיטות, אחד ליד השנייה ליד המרפסת, וחדר הורים. אז זה. אוקיי, חברים, הייתי בחדר שלו, בחדר שלי, כמובן, הוא הצלם. ואני מקבל מצלמת בריכה והכל. אנחנו מקווים מאוד שיהיה איזה ילד שיענה לנו על השאלה, כי אנחנו ממש את העירייה. אנחנו מצטערים, סרטוני עלה כבר החלק הראשון. עוד לא עלה, אבל הוא יעלה בקרוב ממש. זה החלק השני. זה אותו יום, רק פשוט היה תקלות. שבן דוד שלי היה תקלות, עשה איזו תקלה קטנה, אבל היינו צריכים לעשות את הסרטון של 5 דקות ו-27 שניות, אבל לא נורא, 21. הסתדרנו. אתה רוצה כדור במקום לנגב את זה? חבל. אני נגב לך את זה אם אתה תקבל כדור. יש לי מגבונים. כן. קודם אני אתן לך כדור. פאק חברים, הטלפון שלי נפל אבל לא נשבר כי סמכו לו ידיים מהתחת, אז סליחה חברים. אנחנו ערוץ של צחוקים, אז אל תדאגו, הכל בהומור. אני העורך כמובן והצלם. החלק הראשון יעלה בקרוב, השני אולי נוציא אותו אחרי כמה ימים, כמה לייקים אתה רוצה? בגלל שלא הגענו למטרה כזאת גבוהה, 5 לייקים. 5 לייקים? כי רק תהיה פתחתי את הסרטון. סבבה, יאללה, 5 לייקים.
משחקי צופים בפורטנייט. אני רק צריך שתכתבו לי איזה אתגרים לעשות. כן, אז אנחנו צריכים 5 לייקים בסרטון הקודם, ופה, ויש לכם חלק שלישי ורביעי, נכון? בערוץ הקודם שלי, בחרתי את כל הערוץ, היה איזה אתגר שגרם לי לשבור את היד, ובחודש הגדול. אז אל תגזימו עם האתגרים, בבקשה. חברים, לא להגזים יש לומר לכם לתת אתגרים ולא להתנפל ולעלות על גג פה יותר, כן? לא, זה גם לא לעלות על המרפסת כן, זה לא דברים כאלה. תעשו אתגרים שכיפי לעשות. טוב ולטפס, אז עליתי את העץ הזה, אני זוכר, זה העץ הזה, אתה חושב? הנה האדם קצת. זה העץ הזה, עלינו למעלה, עד למעלה ממש, למעלה, ואז נפלתי, החלקתי, קיבלתי אחד פה ונפלתי על היד. זוכר? כן, בוא. לא, משם פה. אבל בוא נלך מהדרך הארוכה, ניתן להם טיפה על זה, לא? רגע חברים, יש לנו עוד 20 דקות. 35 דקות. 5 דקות להגיע. ובן דוד שלי, אז לא להבין עם האתגרים, תנו לנו משהו כיפי כזה, למשל סוכריות מגעילות אני יכול לקנות ולעשות את האתגר. אני יודע שזה מיושן ממש, אבל למה לא? ויצא הסוגריות האתגרות החדשות. כן, אני יודע. יש פה, תצלם להם את הסופר, תצלם להם. פוליצר, אל תדאגו, אנחנו לא ממוסחרים. אנחנו נקנה שם. אנחנו רק רוצים להגיד לכם שזה פוליצר ואם אתם גרים בחדרה אז אתם יודעים איפה פוליצר ואתם יכולים לקנות שם את הבילבוזל צ'אלנג'. תחבא את המצלמה. אוקיי, רגע. אוקיי, יאללה. בוא נמשיך. אתה רוצה לשאול את הילדה שם? או שאתה מעדיף שלא? תגיד אתה, כי אני שאלתי את הילדה הקודמת שלא צילמנו. מה את מעדיפה? קוטג' או פסטרמה? מה את מעדיפה? קוטג' או פסטרמה? אני לא מעדיפה אף אחד, אבל קוטג'. תאכל חרא, יאללה, נו. איי, הכלב! תן לי! זה האתגר. בסדר שאת חברה שלו, אבל לא צריך... עולה ליוטיוב. פתיחת חרא. אתה צריך לצלם לפני שכואב לי, כן? אתה לא צריך קודם... אז בוא. לא, אני לא מקבל עוד כדור. פספסת את ההזדמנות. מטומטם. יש לי... אתם... תגידי תעשו לי אתגר לקום ב-12 בלילה. אוקיי חברים, ואני אעשה את האתגר אם תיתנו לי לקום ב-12 בלילה, להתגנב. הבן דוד שלי נעשה תוכנית כזאת בלילה, נעלה על גינת הכלבים, תראה להם, גינת הכלבים שם, ונעלה, אוקיי? נעלה ואני חושב בלילה נביא את הכלבה שלו, איך קוראים לה? ניקה. ניקה, ואתמול צילמנו אותה, ואנחנו נצלם עוד סרטון. ואנחנו נמשיך. חבל שאין אף אחד בגן צרה. הנה, שתי ילדים. אה?